ראה שאולי משהו בסוף יחליטו להרוג אותנו, והיינו שואלים אותם את זה גם לפעמים. הם אומרים לנו, אנחנו נמות לפני שאתם נמות ביחד. זה נורא מרגיע, נכון? אנחנו נמות, אם נמות, נמות ביחד, כי אנחנו צמודים אליכם, אנחנו איתכם. גם את עשית כושר? כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי בראבו, שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. הם הצטרפו כאילו? הם גם עשו כושר? לא. אבל כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. ובגלל שהגם כל עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת. למה כדי מגבת? לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. אישה היא מלכה. היו עושים לי שיחות איך לשמור על אגם. הסברנו להם שגם אצלנו לפעמים כן יש שלאגם יכול להיות חבר, או יכולים להיות לה כמה חברים לפני שהיא תתחתן. אני אפילו מעודדת את זה, שהיא תתנסה, שהיא תכיר, לפני שהיא אצלה מוסד הנישואים. אבל היינו מתאמתים על זה. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. מתוקים. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם. רצו אותנו אפי. הם השתדלו לספק את האוכל, לפעמים גם קצת חלקנו עזרנו בלהכין את האוכל. את מבשלת? לא. קיבלתי נזיפה על זה גם שם בעזה. שאני חייבת לחזור, אני צריכה לדעת לבשל. אמרו לנו, איך כשנבוא פעם מה, תביא לנו עוגה קנויה? לא, תכיני לנו עוגה. אמרתי להם, תבואו פעם הבאה, אני אכין לכם. והם מתכננים לבוא שוב. הם מתכננים לבוא שוב. ככל שנקה בהם, ראשם לא יורד, שלא תהיה אשליה. הם לא מתכופפים, הם